סיפור ליום כיפור, אחינו בוקר טוב וצהריים טובים. סיפור ליום כיפור, הסיפור הוא כזה, שני נזירים בודהיסטים יצאו בבוקר והיו צריכים עם ערב להגיע למנזר, והם לבושים עם הגלימות הכתומות שלהם, עם הקרחות שלהם, הולכים בדרך. עכשיו, נזיר בודהיסטי אסור לו לדבר עם אישה, כל שכן אסור לו לגעת באישה. הם הולכים בדרך ופתאום מגיעים לנהר שוצף, קוצף. עומדת שם אישה על גדת הנער, הוא רוצה לחצות את הנער, אבל היא מפחדת שהזרם ייקח אותה. הם עוברים ליד ואומרת, אוי, אנשים טובים, תעזרו לי בבקשה לחצות את הנער. התלמיד, הנזיר הצעיר, התעצבן. מה, היא לא רואה? חושב לעצמו, כן? מה, היא לא רואה שאנחנו נזירים? היא לא יודעת שאסור לי לדבר עם אישה, כל שכן אסור לי לגעת באישה? והוא בהפגנתיות קם והולך, ולתדהמתו, הוא רואה את המורה שלו. הנזיר הזקן בא, ניגש אל האישה, מרים אותה על הידיים, מעביר אותה את הנער, שם אותה, חוזר, ממשיכים ללכת. והצעיר, הוא משתגע, הוא אומר, למה הוא עשה את זה? הוא ככה אוכל את עצמו, למה הוא עשה את זה? מה הוא עשה? כל הזמן הוא לא מבין, למה המורה שלו התנהג בצורה כזאת? בערב הם מגיעים למנזר, יושבים לאכול, קערת מרק, פת לחם, והנזיר הצעיר אומר, די, אני לא יכול יותר. שואל אותו הזקן, מה אתה לא יכול? הוא שואל אותו, למה עשית את זה? הזקן שואל אותו, למה עשיתי את מה? הוא אומר, עם האישה, הוא שואל אותו, איזה אישה? בנער, הוא אומר, איזה נער? הוא אומר, הנער, עם האישה שהעברת את הנער. הוא אומר לו, תראה איזה בן אדם אתה, אומר הזקן לצעיר. אני סחבתי את האישה איתי, זה לקח לי 2.5 דקות, אתה סוחב אותה איתך כבר כל היום. שיהיה לכולנו הרבה סליחות, גמר חתימה טובה ושנה טובה.